אוקיי, קאט. זה יפה מאוד. כשאת מתרוממת לגובה נמוך, רגע. זה הזמן. כן, כשאת מתרוממת לגובה נמוך, כשאתה מרים אותה לגובה נמוך, כשאתה אומר לה, מתוקה שלי אומרת, אני אוהב אותך, או שושנה שלי, תגיד את זה בקול יותר ברור. אוקיי? בסדר, אני אבקש מהם. זה מעניין. וואו, שי, מה זה פסיכי? שמור את זה. לשמור את הרעיון שלך לעצמי. יש לי תנועת יום מדהים. אוקיי, לי. בואי תהיה פה בסטנדביי, רק להיכנס. כן, קלוזאפים ואז עובר. ואחרי הדרך בדים טושות. ואז הטופ שוט. לא, הטופ שוט לפני. הטופ שוט, רואים הכל בקטן. זה לא טופ שוט רציני. כן. טופ שוט שהוא סוג של מדיום פתוח. ברור. יאללה, איפה השחקנית? בוא נעשה את ה... טוב. לי ייכנסי? זה לבד, אחרי ששם לכם, אחרי שנסתם בפרסה, כמה שניות שתרד במבום, מצב פוזיציה, סך לכם. נקי, לא? איך אתה מתקלח? זה יכול אפילו להיכנס לאור. לא, עכשיו זה אחרי שחתכה את הווריד, העין שלה. חתכה את הווריד, העין שלה. שלה. לא, יד שמאל, תמיד יד שמאל. זאת היד. כן, יותר למטה. יותר למטה, יד שמאל. אני יכול לראות קצת מים, אני מאושר. כן, זה הפריים, כן. תעשי. תטו את הסכין יותר. כן. קדימה, מעולה, בואו נעשה את זה. מידע כללי, שאני קצת יודע, ככה אי אפשר למות, אתה חייב באלכסון. אבל היא לא מתה מזה, היא מתה ממשהו אחר. סתם רוצה להכאיב לעצמה. מה, באלכסון? שתעשה את זה באלכסון אז. לא, סכין בנקודה שביקשתי. אין לי מקום, אין לי מיקום, אין לי שום דבר. ואתם רצים הלאה כמו... אפשר לראות את הסכין בהתחלה? טוב. לא. סכין קרובה יותר ליד. חבר'ה, תהיו בשקט. כולם לצאת, כל מי שלא קשור, לצאת. חבר'ה, להתרחק. זה אתם. מעולה. בואו נצלם את זה. אוקיי. לי, אני צריך יותר מרוכזת, טוב? רגע, תקשיב. כשבסרט אתה חונק אותה, כן? היא צריכה לנשום כל הזמן. לי. כן, לי? במהלך כל הצנה את אמורה לנשום, סבבה? מצלמה. סצנה 21, שוט 2, טייק 1. רגע, מה, אני רואה משהו, טוב, קאט. זה המוניטור, אחי. בסדר, אוקיי. אוקיי, סאונד להקליט. שקט על הסט. סאונד מקליט. סצנה 21, שוט 2, טייק 2. קלאפ. אקשן. קאט. אנחנו צריכים לקחת את זה עוד הפעם? אתה מפיק, דווקא אתה אמור להגיד הפוך. בגלל זה אני שואל אם צריך לקחת את זה עוד הפעם כאילו? אתה לא אמור לשאול, זה חצי רולה לך עכשיו. אז השאיפה היא שלא, כאילו. לא. ונעשה את הטופ או שתעשה את זה יותר מהר, אני לא יודע. אז בוא נעשה את הטופ? מה חסר לך? בוא תגיד מה. השיחה. זה לא מזמן לחייג. לא יצאת מהפריים, זה הבעיה, היית צריך לצאת מהפריים. זה הבעיה שלי, לא שהזמן הקצר. יכול להיות שהקשתי עליו, אבל צריך, כאילו אפשר לעבור פה קצת, כאילו, אני יכול קצת לתת עוד. תברח אבל לטופ. דרי, מה? לא רק שאין לך יציאה, יש לך נק מייק. צריך עוד מים. יש לך קלוז-אפ נק מייק שהוא מתקרב למצלמה. לא יודע אם מישהו שם לב, היה נק מייק. כולם שמו לב. לא, בסדר, יש לי ראייה. אני רק אומר, עידן, לשם בוא נחד כי אנחנו באיחור. יאללה, בואו נמשיך. פשוט בוא תקבל החלטה כלשהי. בסדר, בואו נמשיך. נמשיך לאן? לשוט הבא. כן, זה שוט דרך. סאונד להקליט. סאונד מקליט. מצלמה. סצנה 21, שוט 2, טייק 4. קלאפ.
אקשן. תרים אותה קצת. מתוקה שלי. עוזבת. ויוצא. קאט.